יאללה חברים, עושים סדר, פרק 6, וואו, התקדמנו, בוא נתחיל. אז לפני שנתחיל עם כל הסדר שלנו, יש משהו שמלא זמן לא אכלתי, וואלה אני ממש מתגעגעת לטעם של זה. זה אומר לכם משהו? זה לא הכל. כן, אני יודעת מה אתם חושבים. תליה מהאח הגדול, שהיא אוהבת לאכול גזר עם טחינה. ותקשיבו, כשאני הייתי באוניברסיטה, כשגרתי במעונות איזה חצי שנה, אני זוכרת שראיתי בזמנו מלא יוטיוברות מחול שהן אוכלות חומוס עם גזר. אני גם אקלף את זה. בזמנו לא קילפתי, איזה פדיחות. ואמרתי, וואי, זה נראה שילוב ממש מוזר. אבל בוא ננסה, אולי זה טעים. מפה לשם, תקשיבו, אני התמכרתי לשילוב הזה בקטע מוגזם. אין מצב שהייתם באים לדירה שלי ולא הייתם מוצאים במקרר שלי, או יותר נכון שלי ושל השותפות שלי, גזרים וחומוס. מה שאתם לא יודעים זה ש... וואי, אני לא יודעת אם לפתוח את זה כל כך, נראה לי... פחות יתאים אם אני אפתח את זה בבלוג הזה. כבר אני מזהירה, טריגר. הייתי בתקופה שהיו לי הפרעות אכילה. אני חושבת שזה נושא הרבה יותר רציני. זה משהו שאני לא חושבת שסיפרתי לכם. אני יכולה יותר להרחיב אם אתם רוצים שאני אדבר על ההפרעות אכילה שהיו לי. למרות שטליה אוכלת עם טחינה. יש כאן גם חומוס וגם טחינה, אז בואו ננסה. קודם נתחיל מהחומוס, שזה הטעם המוכר לי. מעניין אם אני אזכר בטעם. אין ספק שזה השילוב המושלם. אפרופו האח הגדול, אני לא יודעת מתי הוולוג הזה יעלה, אם זה יעלה אחרי הגמר או לפני הגמר, תכתבו לי בתגובות מי אתם רוצים שינצח. נעבור לטחינה. מעניין אם זה יותר טעים מחומוס. נטבול לנו. זה טעים באותה המידה. גם החומוס וגם הטחינה. זה מחזיר אותי לתקופה של האוניברסיטה. שכחתי כמה שאהבתי את זה בזמנו. תגיבו לי אם יצא לכם לטעום את השילוב הזה ואם אהבתם אותו. טוב, בואו נתחיל לסדר. אז הגענו לשלב, נראה לי הכי מעצבן בכל הסדרה הזאת של עושים סדר. עם מרי קונדו, למרות שהיא בכלל לא כאן. ומיכל מצור, שהיא כן כאן, כן. אם אתם באופן כללי אין לכם מושג מה זאת הסדרה הזאת, אז אני אשים לכם את הפלייליסט של כל הוולוגים של עושים סדר. אז סיימנו כבר את שלב 1 ו-2, והגענו לשלב השלישי, שהוא באמת השלב שנראה לי הולך לעייף לי את המוח. קוראים לשלב הזה מסמכים וניירת. רשום כאן באיזשהו אתר, זה ללא ספק אחת למה אני לא מצליחה לדבר? זה לא היה פלוץ, זה היה הכיסא, רואים? יופי, שלא תחשבו שהפלצתי בבלוג. כן, אבל זה טבעי להפליץ. פשוט אני לא אשמיע לכם פלוץ בבלוג. נראה לי כזה TMI. טוב, מיכל. זה ללא ספק, אחת אני לא צריכה לדבר. הקטגוריות המאתגרות ליישום, אך לאחר שעושים בסדר, זו הקטגוריה עם תחושת הסיפוק הגדולה מכולן. מובן למה? תקשיבו, יש לי כל כך הרבה מסמכים להיפטר מהם, זה לא מצחיק. אני, וואי, מה זה נמנעתי להגיע לשלב הזה? כבר חם לי רק מלחשוב על זה, וואו. אני חייבת מזגן. לא אכפת לי שיעשה רעש. אז באלקס שלי יש במגירה הזאת מסמכים, וגם במגירה הזאת, וגם מחברות, זה גם נראה לי נחשב, כי זה דפים, ניירת. בוא נתעלם מהבלגן של החדר עבודה שלי, סבבה. גם כאן יש לנו, וגם במגירה הזאת, זה בכלל לא מסודר. נייר פה ושם ותכלס. בכל מקום אתם יכולים למצוא מחברת. ליטרלי, מה זה הבלגן הזה? גם בסלון. אני פשוט שמה כאן מלא מחברות, כי אני אוהבת לכתוב בסלון. ובוא לא נשכח, זה מפוצץ בקבלות של קניות בסופר. אתם יודעים, אני צריכה להציג את זה כהוצאות של העסק. רק מלראות את זה, זה מעייף אותי. מה שאני הולכת לעשות עכשיו, זה פשוט לקחת את כל המסמכים בניירת, ופשוט, כמו שאני תמיד עושה, לשים את הכל בערימה אחת. אני מפחדת שזה ייקח לי שנה וחצי, אבל בסדר, אם עד עכשיו שרדתי, אז אין סיבה שאני לא אשרוד גם את השלב הזה. סיימתי. שמתי הכל בערימה אחת. אני חושבת שאם לא הייתי עצמאית, אז לא הייתי צריכה לפחות חצי מכמות המסמכים שיש לי כאן, כי את
תכלס מעט שפתחתי את העסק שלי, של, למי שלא יודע, העסק שלי זה יוטיוב, כאילו רשתות חברתיות. תכלס גם המרץ שלי זה סוג של עסק, אם אתם רוצים לרכוש, קישור בתיבת מדע למטה. מאז שפתחתי אותו, הצטברו לי מלא ניירות. ולפני כן, היה לי פשוט רק מחברות. לא הייתי צריכה יותר מדי נייר, למרות שכשלמדתי באוניברסיטה, וואו, היה לי כפול מזה. כל כך הרבה מחברות לימוד. יאי, מקסים, בהצלחה לי. היה לי כוח, הצילו. זה רשמית השלב הכי סנוע עליי. אני לא אוהבת להתלונן, אבל כשאני מתלוננת, אני שתי סתירות נותנת לעצמי, ויאללה יחתי. להרים באנרגיות. We can do it. את יכולה. תדמיינו לכם איזה מפחיד. כזה אני מחזיקה את המצלמה, ופתאום כזה עובר איזה רוח רפאים. כן, סתם, לא יודעת למה אמרתי את זה. אין דבר כזה רוחות רפאים. אל תגדו לי אם יש, כי אין. אני לא מאמינה ברוחות רפאים. אני רק שנייה בודקת שאני באמת לא מאמינה. אוקיי, אני לא מאמינה. סתם. אבל תתארו לכם איזה מפחיד. פיפי, אם פתאום ניקיטה היה נכנס. אבל הוא בעבודה. מזל. אני הולכת לסדר את כל המסמכים והניירת בתיקייה הזאת. אם אתם זוכרים, זה משיעין, אחותי אינבלה הביאה לי במתנה. אני אביא לה גם עוד אחד כזה. יש כאן מלא מקום להכניס את הכל, ובכל אחד כזה אני אעשה קטגוריה אחרת, ואני גם אכניס את הדבר הזה לתוך, אתם רואים את הקטנים האלה? ואני אכתוב בעצם מה זה. אז let's go! עשיתי סביבי ממש חצי עיגול. סיימתי לסדר. הערמת ניירות הזאת אני לא צריכה יותר. היא הולכת למחזור, כמובן, לא זורקת לפח. אל תשכחו למחזר. כל המחברות שכאן, אז הן לגמרי מלאות. סיימתי אותן. מה שכן, יש כאן מלא זיכרונות ומלא כאילו נוסטלגיה, אז זה מאוד סנטימנטלי בשבילי. אז אני כן ארצה לשמור את זה. אני אשאיר את זה כנראה לשלב האחרון, שזה השלב הסנטימנטלי. כאן בעצם כל המחברות, חלק לא השתמשתי בהן וחלק השתמשתי רק באיזה כמה עמודים, תלשתי אותם, אז אני כן יכולה להביא למישהו, אני אביא למשפחה שלי, לחברות שלי, ניקיטה אולי ירצה גם, כי יש כאן גם דברים של יוטיוב. חלק מהמחברות כאן כן רציתי לשמור לעצמי, אבל בגלל כל הקטע של המינימליזם, אז החלטתי לא לשמור לעצמי יותר מדי. זה כל המחברות, גם שמרתי לעצמי מדבקות, אני אוהבת, שכאן אני הולכת לשמור לעצמי, חלק מהן בשימוש יומיומי, חלק מהן אני רוצה בהמשך להשתמש בהן. אפשר לומר שבינתיים אני נפטרת מהרבה. אחרון חביב זה כל הדברים שקשורים לעסק שלי, זה קבלות של סופר. בתיקייה הזאת יש לנו כל מיני זיכרונות, התעודה שקיבלתי על התרומת שיער, כאן זה מכתבים שכתבתי לעצמי שאני צריך לפתוח בעוד כמה שנים, ובתיקייה הזאת הכנסתי את כל הקבלות, את כל המכתבים שאני מקבלת בדואר, גם רשמתי את הנושא של כל תיקייה. למסקנה, זה לא היה כזה נורא כמו שחשבתי. האמת שזה היה הרבה יותר קל והרבה יותר כיף אפילו. אני מרגישה שהסידור מסמכים האלה, זה פשוט היה להיות רובוט. מה צריך, מה לא, איזה נושא, איפה לשים. זה לא היה כמו בשלב 1 ו-2, שזה היה קשור למשהו רגשי, כאילו זה היה קשור למה עושה בי אושר. זה היה קשור לפשוט נטו מה אני צריכה להשאיר ומה לא. זה הכל. וגם כמובן לסדר, כי אמא לב ואבא לב, אתם ראיתם בעצמכם. זה נראה לי פעם ראשונה שמן הסתם לא יכולתי ללכת לפי שיטת ה... זה Sparks Joy, אבל כאילו עושה בי אושר או לא. אבל כן, וואלה נהניתי. בוא נגיד סתם התלוננתי בהתחלה. לסיכום, מוש מוש. תקשיבו, אנחנו ממש קרובים לסוף. סיימנו את שלב 3, ופרק הבא הולך להיות שלב 4, למרות ששלב 4 הולך לקחת לנו שנה וחצי. יהיו מלא פרקים על זה. שלב 4 הוא ליטרלי, אתם תגלו כבר. טוב, יאללה, בוא נמשיך ביום שלנו. אמא, שמאלה כמעט נפלתי. טוב, אני עכשיו בדרך לצילומים. מלא זמן לא עשיתי צילומים בסטודיו, ואני צריכה לחדש גם בוק שחקן וגם
סתם שיהיה לי פשוט בוק לכל מיני דברים שאני צריכה. כן, השיער שלי גם התארך מאז הפעם האחרונה. אז כן, כזה סתם לחדש שיהיה לי תמונות חדשות. הגעתי! שלום לאור קלוש ולעיריטוש הצלמת שלנו. הנה הסטודיו. יפה כאן, וואי. עירית היא צלמת, אבל היא גם לומדת צילום כי היא רוצה עוד יותר להיות טובה ממה שהיא עכשיו. שזה כאילו להוריד את הכובע בפניה. ככה צריך, כל הזמן להשתפר בחיים. נכון. כן. אין תחום שלא לומדים כל הזמן. נכון. מי שלא לומד, עוצר במקום. או, מושלם, חכם. צריך להתקדם. אני גם בגישה הזאת. ממש. שצריך ללמוד אפילו לא טוב, יש ללמוד משהו. נכון. כן. תנסו, מקסימום תצליחו. בדיוק, לגמרי. זה כמו עם היוטיוב, אני תמיד יכולה ללמוד עוד ועוד. Let's go. יפה כאן. וואו. שלום, אני שמה. היי, ושהיום השתלטתי למיכל על המצלמה. היא הפקידה בידי את המצלמה היקרה שלה. אימא, אני מפחדת. יותר מדי אחריות. Feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gonna feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing, take me for... Oh my god, אימא! תקשיבי, זה נראה מושלם ברמות. וואי, אני בהלם שאני... איך הצלחת לעשות את זה? זה מפרגנת, זה מפרגנת. לא, באמת, זה מושלם, אימא'לה. הוסיפו לאורטל מעברר, עכשיו היא נראית ממש כמו בסרטים שהשיער מתנופף. אומי גאד. וואי, זה נראה כמו פרסומת לשמפו. עושים לך טאצ'אפ, תראי. מה זה, עירית? את גם צלמת, גם מאפרת, גם... יש לי ניסיון בליווי קלות? משם הכל הגיע. חזקה, היא נמצאת במדבר. אני החלפתי ללוק השני שלי. קדימה, לצחוק מזויף. עגבניה. איך זאת העדיפת שירותים שבכלל? עגבניה הולכת. אני אוהבת שעירית מחייכת כאילו מאחורי המצלמה. אני נהנית ממה שאני אומרת. כן, זה בדיוק הקטע. שניצל הלך, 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 בום, נפל. מסכנה אורטל, הצחקתי אותה יותר מדי, עכשיו כל התמונות שלה עם צחוק. מנסה לעשות כאן תמונות רציניות, וואלה, איתי לא הולך. הנה, עכשיו היא עושה רציני, שאני לא אצחיק אותה חלילה. אוי, הצחקתי. לא אמרתי שום דבר. אני אפילו לא מצחיקה. אשכרה עירית עלתה על הסולם כדי לצלם תמונה. הפחד גבהים שלי לא היה מצליח בחיים לעשות את זה. יואו, זה הכי יפה, אימא. היי, מיכל של העריכה. היי. סיימנו את הצילומים, אנחנו עכשיו באנו כאן לאכול. הזמנתי המבורגר וטבעות בצל. ותיאבון לכם! תודה, גבל! עבדת מאוד קשה. כן, ממש. מאוד קשה. מגיע לך להשלים את כל הפעם. מדברת מי שעבדה קשה. מוקבן! Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.